שלום לכל הצופים. התורה כידוע היא מלמדת את האדם איך לחיות בעולם הזה. יש בה איסורים, לא תעשה מה לא צריך לעשות, ויש בה חיובים מה כן לעשות. דוד המלך קורא לזה סור מרע ועשה טוב. סור מרע זה לא תעשה, ועשה טוב זה מצוות עשה. הרמח"ל בספרו מסילת ישרים מחלק את הדרגות של האדם מאחד לשני, אז הוא מדבר, הוא אומר שיש מידה שהיא מידת הזהירות. מידת הזהירות פירושו של דבר להיזהר. להיזהר, כלומר להישמר, לא תעשה, לא לעשות עבירות. ויש מידת זריזות. זריזות פירושו של דבר לעשות טוב, סור מרע, להיזהר, וזריזות שזה עשה טוב, לעשות מצוות עשה. אומר הרמח"ל בספר מסילת ישרים שהזריזות היא ההקדמה לכל המצוות. כל התורה כולה, כל המצוות, כל מצוות עשה, כל מצוות לא תעשה, הכל, ההקדמה לכל זה, זה זריזות. וזה צריך להבין, למה הזריזות זה הקדמה לכל המצוות. לכאורה נראה, האדם מגיע לעולם, יש לו יצר, יצר טוב, יצר רע, והיצר רע תפקידו לשכנע את האדם לעשות עבירות, לשכנע את האדם לעשות דברים לא טובים. ככה זה נראה במושכל ראשון. אבל רבותינו לימדונו שיצר הרע תפקידו לא רק לשכנע את האדם לעשות עבירות, לא רק להסיט אותו, אלא תפקידו הוא גם לגרום לאדם לא לעשות מצוות. למנוע ממנו, לעצור אותו. האדם רוצה לעשות מצווה, והוא מתחיל להמציא לו תירוצים, למה לא כדאי לו, או לא עכשיו, או יותר מאוחר. זה בעצם עוד חלק מעבודת היצר. והזריזות, התפקיד של מידת הזריזות היא למנוע מהיצר, למנוע את האדם מלעשות מצוות. איך זה עובד? פשוט. ברגע שהאדם יש לו מצווה לעשות, אומרים חז"ל, מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. שלא יהיה מצב שהאדם יגיע למצווה, והיצר יתחיל להגיד לו, רגע, אולי לא כדאי, אולי תעשה את זה יותר מאוחר, אולי תחשוב כמה דקות. מיד, בן אדם, יש לו מצווה לעשות מיד, אל תחמיצנה. עד כדי כך שבחז"ל כתוב שבשבת אסור לרוץ. שבת זה זמן מיוחד, הכל צריך להיות בנחת, אסור לרוץ. דבר אחד כן, למצווה צריך לרוץ. הריצה, הזריזות למצווה היא תנאי למצווה. למה? כי היצר מנסה לעצור את האדם. היצר מנסה לגרום לאדם לא לעשות את המצווה. היצר מנסה להרים עליו מכשולים. אבל על ידי שהאדם רץ, הוא בעצם מצליח להתגבר על היצר, הוא מצליח לגרום ליצר לא לעמוד בדרכו. וזה תפקידו של היצר, הוא בעצם רוצה לעצור אותנו, ואנחנו צריכים להזדרז. וככל שהאדם יזדרז יותר, ככל שאדם עושה את הדברים במרוצה, ככל שאדם עושה את הדברים במהירות, אז לא רק שהוא עושה את הדברים יותר טוב, והוא מספיק הרבה יותר הרבה בזמן יותר מועט, אלא הוא גם מצליח למנוע מהיצר, לעצור לו את ה... למנוע ממנו לקיים את המצווה. התורה באופן כסדר, התורה מספרת לנו במעשה האבות, התורה מספרת איך אברהם אבינו עשה דברים במהירות, רבקה. אם נראה אצל אברהם אבינו, כתוב שהוא ישב באוהל שלו כשהוא כולו בכאב אחר ברית המילה שהוא עשה לעצמו בגיל 99, ואז הוא רואה שלושה מלאכים ניצבים. דבר ראשון, וירץ. התורה מדגישה, אברהם אבינו רץ, וירץ לקראתם. אחר כך כתוב, הוא רץ לשרה, מהרי, מהרי, תכיני אוכל, מהר. ואז הוא רץ, ואל הבקר רץ אברהם. שוב, ריצה, במהירות. כל הזמן אנחנו רואים איך שאברהם אבינו מזדרז בשביל לקיים את מצוות הכנסת אורחים, והוא מזדרז, והוא עושה את הכל במהירות. כתוב בחז"ל שבזכות השלושה הפעמים האלה שהתורה מדגישה את הריצה ואת המהירות שלו, כתוב שהקדוש ברוך הוא בא לישראל כשהוא נתן את התורה. הוא בא לישראל במהירות. כתוב שהופיע מהר פרן והתמר בבות קודש. הפסוק הזה יש בו שלושה פעמים אזכרה של מהירות, שהקדוש ברוך הוא בא במהירות לישראל. בא במהירות, וזה כשכר על הזריזות של אברהם אבינו במצוות הכנסת אורחים. אבל התורה רואה לנכון להדגיש את הנקודה הזאת. למה להדגיש? כי ברגע שאדם יעצור ויתחיל לחשוב איך לעשות ומה לעשות, היצר יבוא ויתחיל לעלות לו טענות, רגע, אולי כדאי שתעשה את זה ככה, אולי שונה,
אולי תחשוב רגע לפני שאתה ממשיך, לא להזדרז כל כך מהר. זה בעצם עבודת היצר. עבודת היצר זה להתגבר על מה שהיצר רוצה. אז ממילא קצת אנחנו מתחילים לקבל הסתכלות מובנת. למה? למה הרמח"ל בספרו מסילת ישרים אומר שהזריזות היא הקדמה? למה זה הקדמה למצוות? בגלל שברגע שהיצר יעצור את האדם, אז האדם לא יוכל לקיים את המצוות. הזריזות גורמת לאדם להתגבר על החלק הזה. אנחנו רואים אותו דבר ברבקה. כתוב שאליעזר עבד אברהם מחפש אישה ליצחק, והוא הולך ועומד ליד הבאר בכניסה למקום שבו לבן היה גר, ומיני רבקה יוצאת. רבקה יוצאת. רבקה הייתה הבת של בתואל, והיא יוצאת ואומרת, תתני לי קצת מים. מה כתוב בתורה? ותמהר. התורה מכל הסיפור מדגישה את הנקודה של המהירות. רבקה, ותמהר. עושים חסד, ותמהר. יש פה המון גמלים להשקות. היא ממהרת, היא מזדרזת, היא שופכת מים, מביאה עוד ועוד. התורה מדגישה ותמהר. למה? המהירות הזאת, היא זאת שגרמה לקיים את המצווה. ביתר דיוק, בריכוז, בלי לעצור פעמיים, לחשוב, רגע, כן, לא, ישר, במהירות, בזריזות. המשנה במסכת אבות אומרת, הווי רץ למצווה קלה. מה פירוש הווי רץ למצווה קלה? מה החידוש בזה? החידוש הוא כתוב בחז"ל, במפרשים, שהריצה היא חלק מהמצווה. כשבן אדם רץ למצווה, הריצה היא חלק מהמצווה. למה הריצה היא חלק מהמצווה? כי בעצם אם האדם לא ירוץ, יכול לבוא המעצור. שמעתי מעשה שרבי יוסף חיים זוננפלד היה ערב בירושלים לפני קום המדינה. היה אז מאבק גדול בין החרדים לחופשיים, והיה אחד מראשי החופשיים שנאבק בו קשות. נאבק בו, שהוא החרדי שמנסה להשליט את דעתו. ככה הוא נאבק בו. והיא היום האדם הזה נפל למשכב, והמצב שלו היה קשה. והוא היה בבית חולים של המיסיון, שם השירות הרפואי לא היה מי יודע מה טוב. והמשפחה הקרובים רצו להעביר אותו לשערי צדק הישן. אבל בשערי צדק הישן, המנהל, הדוקטור ולך, הוא היה המנהל, והוא היה תחת הנהגתו של רבי יוסף חיים זוננפלד. אבל המשפחה אמרו, ננסה, המצב שלו קשה מאוד, בוא ננסה. ככה הלכו לרבי יוסף חיים זוננפלד, הוא היה בתוך החומות בעיר העתיקה בירושלים, סיפרו לו שהיהודי הזה והזה מצב קשה. מה אנחנו היינו עושים? היינו חושבים לעצמנו, מה היהודי הזה, כמה צרות הוא עשה לי, כמה בעיות, כמה פעמים הוא נלחם איתי. רבי יוסף חיים זוננפלד רק שמע את המצב, אמר, ומה הבעיה? למה לא בשערי צדק? אמרו לו, הרב ולך לא מוכן, דוקטור ולך לא מוכן להכניס את החולה, הוא אומר שהוא עוין. מה פירוש? ישר, עוד לא נכנס הביתה לקחת המעיל, וירד גשם. הוא רץ, התחיל לרוץ, הוא היה בן אדם בן 80. הוא רץ, ככה, מספר אותו קרוב, רצתי אחריו, הוא השיג אותי, אני בן אדם צעיר בסך הכל, הוא רץ, הגיע לבית חולים, ישר נכנס למשרד של הדוקטור ולך, הוא אומר, למה אתה לא מוכן לקבל אותו? מי נתן לך את הרשות להחליט על חיים של בן אדם? אם כן לקבל, לא לקבל, יש פה חיים של יהודי, חייבים להציל אותו. ככה מספר אותו קרוב, שסיים דוקטור ולך, קיבל אותו, ובאמת היהודי הזה ניצל ממוות. אחר תקופה, כמובן, כנראה שלא סיפרו לו שבזכות הרב זוננפלד הוא ניצל. אחר תקופה היה איזשהו כינוס, הקימו איזה קיבוץ באיזשהו מקום. ואז אותו בן אדם קם והתחיל להגיד, אנחנו נראה לרבי יוסף חיים זוננפלד מה זה, אנחנו נראה לו. ככה הוא צעק, לא כל כך קשור לסיפור, אבל אני רק אסיים את זה. אז אותו קרוב קם ואמר, אני לא מבין אותך, איך אתה מעיז לדבר על מישהו שיציל את החיים שלך? אמר, הציל את החיים שלי? מה? ואז הוא קם, עלה על הבמה וסיפר לכולם מה אותו רבי יוסף חיים זוננפלד עשה. הזריזות הזאת, לא חשב רגע, כן, רגע, אולי באמת לא צריך להציל אותו, אולי, מה פירוש, יש פה חיים של יהודי, מה זה משנה מי היהודי הזה, צריך להציל אותו. ישר רץ, בגיל מופלג, בגשם, בלי לחשוב פעמיים, ישר רץ להציל. זה באמת מה שהציל את החיים. הזריזות היא בעצם גם גורמת לאדם, האדם שעושה את המעשה בזריזות, עושה מצווה בזריזות, הוא בעצם אומר, אני שמח לעשות את המצווה. הנה, הקדוש ברוך הוא ציווה אותי לעשות משהו, אני עושה את זה בזריזות, בשמחה, במהירות. זה בעצם עוד נקודה מאוד מעניינת, שבן אדם אומרים לבן אדם, תעשה משהו, ואם רואים אותו ככה הולך, בעצלתיים, בקושי זז, אנחנו רואים כמה חשק יש לו לעשות את זה, אבל כשבן אדם עושה את הדבר במהירות, בזריזות, הוא ישר
עושה את הדבר בשמחה. זה ההנהגה הזאת מראה כמה שהבן אדם שמח במצווה, כמה שהבן אדם מבין את גודל הדבר. שלב נוסף שהיצר הרע מנסה זה אחר שהאדם כבר התחיל את המצווה. עכשיו התפקיד של היצר משתנה. עד עכשיו אמר לבן אדם, למה להתחיל? אבל ברגע שבן אדם עשה בזריזות, הוא בעצם, הוא כבש את החלק הזה. היצר כבר לא יעצור אותו בזה. אבל היצר פה מתחיל לעבוד בשיטה אחרת. כבר התחלת את המצווה, עשית את ההתחלה כל כך טוב. תחכה, אל תסיים, אין מה למהר, אין מה למהר. המתחיל במצווה אומרים לו, גמור, תגמור, תגמור, אל תחכה, אל תחכה. כי אם תחכה, היצר יבוא ויתחיל להגיד לך סיפורים, רגע, בוא נראה. היצר עובד, היצר מנסה לעצור ולמנוע. את החלק הזה גם צריך לדעת, שלא לעצור ולהתחיל לחשוב. אברהם אבינו באותו סיפור של העקידה, שעם ישראל עד היום הזה, עד היום הזה העקידה עומדת להם לזכות. העקידה של יצחק עומדת לנו לזכות. כתוב שאברהם אבינו וישכם אברהם בבוקר, הוא קם מוקדם בבוקר, הזדרז, לקח עצים, לקח את יצחק, והתחיל ללכת לכיוון אותו מקום שאמר לו השם. וכתוב במדרשים שהשטן נדמה לו לנהר גדול, ואברהם אבינו נכנס לתוך המים, ומתרטב. הוא כבר התחיל את המצווה, ואז היצר מתחיל לעמוד, מנסה לעצור אותו, ואברהם אבינו לא נעצר, הוא ממשיך, הוא ממשיך, הוא ממשיך. 3 ימים הוא הולך לכיוון המקום שאמר לו השם, ובסופו של דבר הוא מגיע לשם. וכמו שכולם יודעים מה שקרה בסוף, והעקידה הזאת עומדת לנו לזכות עד היום הזה, אומר לה השם, אתה ידעתי. עכשיו אני יודע כי ראה אלוקים אתה, ולא חסכת את בנך את יחידך ממני. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, נכון, התחלת בזריזות, אבל החוכמה הגדולה שהמשכת, לא עצרת, התחלת את המצווה בזריזות והמשכת עליו, והמשכת על החרף, כל העיכובים, היצר עמד לרועץ, ניסה ככה, ניסה ככה, אברהם אבינו ממשיך, ממשיך, לא עוצר. אומר הרמח"ל באותו ספר, במסילת ישרים, היצר מנסה לא רק לעצור את האדם מלקיים את המצווה, אלא מנסה לעצור ממנו שלא ימשיך, שלא ימשיך. ועד כדי כך כתוב בחז"ל, שאין המצווה נקראת אלא על שם גומרה. אומרים בחז"ל, תתקדם, היצר יעצור אותך, אם לא תתקדם, אתה יכול להיתקע, אתה יכול לייצר. ולכן אומרים בחז"ל, שאין המצווה נקראת אלא על שם גומרה, החלק הסופי של המצווה, החלק שבו אומרים לבן אדם, או, סיימת את המצווה, פה נמדד הבן אדם, אם הוא גמר או הוא לא גמר. מה הוא עשה בין לבין, הוא חיכה, הוא התעצל, או שהוא יזדרז. וזה היצר מנסה להגיד לבן אדם, לא, תעצור, לאט לאט. אומרים לנו חז"ל, להתקדם, להתקדם, לסיים את המצווה, כי אין המצווה נקראת אלא על שם גומרה. חז"ל מספרים שבועז היה מגדולי ישראל בדור שלו, בדור השופטים. כתוב שרות הגיעה אחר שאיבדה את בעלה ואת שני בניה, מחלון וכיליון, ואת בעלה ומלך, אלימלך. ואז היא מגיעה לארץ ישראל בחזרה ביחד עם כלתה. נעמי הייתה האימא של מחלון וכיליון, והיא איבדה את בעלה אלימלך במואב, והיא חוזרת ביחד עם רות לארץ ישראל. לא נשאר לה שום דבר, רק הכלה הזאת שהיא בעצם הייתה מואביה. ואז היא מגיעה לארץ ישראל, ונעמי מציעה לה שאולי תלך ותנסה עם בועז. הוא היה גואל אדם, הוא היה קרוב משפחה, אולי הוא יישא אותך, אולי הוא יתחתן איתך. ואז כתוב במגילת רות את כל הסיפור, איך שהיא באה לתוך הגורן, ובועז רואה אותה ושואל אותה מי את ומה את רוצה, ואז היא אומרת לו, יש לך דין של גואל אדם, תישא אותי. אז הוא אומר, רגע, אבל יש עוד גואל אחר, צריך לשאול אותו, הוא קודם לי, הוא יותר קרוב ממני במצב המשפחתי, צריך לשאול אותו. ואז כתוב שהיא חוזרת בבוקר הביתה לנעמי, ונעמי אומרת לה, נו, מה קרה? אז היא מספרת לו שהיא דיברה איתו, והוא אמר שהוא יבדוק את העניין. אומרת, נעמי, אני מכירה אותו. הוא לא ישקוט עד שהוא יסיים את הדבר. הוא התחיל במצווה. אבל לא רק שהוא התחיל במצווה, אלא הוא זריז, הוא יתקדם, הוא לא ישקוט, הוא לא יפסיק לרגע עד שהוא יגמור את המצווה. ככה אומרת לה נעמי, וכך קרה. הוא בא לבית הדין שמה, והם צריכים היתר מיוחד לרות לבוא בקהל, והיה את ההיתר, והוא קרא לגואל אדם השני, וקיבל ממנו אישור שהוא לא מוכן לגאול, וככה הדברים התגלגלו, באותו יום הוא סיים. באותו יום הוא נשא את רות לאישה, אומרים חז"ל, 30 בנים ו30 בנות היה לבועז, כולם מתו, הוא היה בן 70 שנה, באותו לילה הוא התחתן עם רות, ובאותו לילה רות נפקדה, ובאותו לילה בועז נפטר. אם הוא היה מתעכב עוד יום אחד, אם הוא היה מתחיל את המצווה ולא מסיים אותה, אז רות לא הייתה זוכה לפרי בטן מבועז. ומה אנחנו יודעים? רות היא אמא של מלכות,
מרות יצא דוד המלך, ומלך המשיח יצא מרות. מאותה זריזות של בועז שהוא הזדרז והוא התקדם והוא לא התעכב, ובאותו יום הוא סיים את כל מה שהיה צריך לסיים בשביל לקבל את היתר מהרבנים ומהגואל אדם והתחתן איתה באותו יום, באותו לילה רות נפקדה, ובאותו לילה כבר קם אותו משיח בן דוד שיגאל אותנו במהרה בימינו. אז אנחנו רואים שמלבד הכוח של היצר למנוע את האדם לעשות את המצווה, מלבד זה הוא גם רוצה למנוע ממנו לסיים את המצווה. ולכן אומר הרמח"ל, הזריזות היא הקדמה לכל המצוות. היא הדבר הקדום, מה שמקדים לכל המצוות. כי אדם שהוא לא זריז, היצר יכול לעצור אותו, יכול לבוא עיכובים, יכול לבוא דברים שיעצרו אותו. דבר נוסף שעל ידי הזריזות מצליחים להתגבר עליה, זה חלק שלישי במצווה. יש מציאות, אני אקח דוגמה קטנה, אדם הולך ברחוב עם הילד שלו, אז הילד יודע שיש כביש ויש מדרכה, אבל אבא אומר לילד, גם על השפת, על אבני שפה של המדרכה אל תעמוד. למה? כי זה כבר קרוב מדי לכביש. זה יכול לגרום מצב שאפשר ליפול. אפשר ליפול, צריך להיזהר מהנקודה הזאת. חז"ל אומרים במשלי, את הפסוק הבא, אל תעשה גבול עולם אשר עשו אבותיך. רבנו יונה מסביר, על פי המשך הפסוקים שכתובים שם במשלי, את הפסוק הזה. כתוב שם, בהמשך, חזית איש מאיר במלאכתו לפני מלאכים יתייצב. כלומר, אומרים לאדם, אתה מהיר במלאכתך, אתה זריז, אתה יודע לפני מי אתה צריך לעמוד? לפני מלאכים. למה? כי מלך צריך מישהו זריז, מישהו שיזדרז, שלא יתעכב, שלא יעצר מכל דבר. אז זה מסביר מה פירוש הדבר הראשון, אל תשיג גבול אשר גבלו, אשר עשו אבותיך. מה פירוש? האבות עשו גבולות. מה פירוש גבולות? סייגים, גדרים. יש דבר שאדם צריך להיזהר ממנו, לא לעבור את הגבול. למה? כי על ידי זה יכול להיווצר מצב שהוא יימנע ממצווה. אומר רבנו יונה, יצר הרע יש לו שני חלקים. רבנו יונה היה מהראשונים, עוד הרבה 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 לפני דורו של הרמח"ל. אומר רבנו יונה, יש ליצר הרע שני דברים. דבר ראשון, הוא מנסה למנוע מהאדם לא לעשות את המצווה. הדבר הבא שהוא מנסה למנוע מהאדם זה לא לסיים את המצווה. אבל יש גם דבר שלישי. הדבר השלישי הוא יכול ליצור מצב שאדם יגיע לפני מצווה ולא יוכל לקיים אותה. לדוגמה, יש בהלכה כתוב שאדם שיוצא לעיר אחרת, הוא צריך לקחת איתו את התפילין. למה? אולי תתקע בלילה, מה תניח מחר? זה בעצם עוד לא הגיע זמן המצווה. עוד לא התחיל את המצווה והוא לא צריך לסיים אותה. אבל היצר כבר חכם, היצר מתחיל לעשות חשבונות. רגע, הוא ייקח עכשיו את התפילין, הוא יצליח. ואם הוא ייקח את התפילין והוא ייתקע, אז יהיה לו מה להניח. היצר מתחיל לעשות לבן אדם חשבונות, לא, אתה בטח תחזור, אתה בטח תגיע, אתה בטח תספיק. אומר היצר, אל תיקח את התפילין בשביל מה אתה צריך. אומר שלמה המלך במשלי, תדע לך, גם זה מדרכו של היצר. אז אל תעשה גבול אשר עשו אבותיך. כלומר, דברים אשר אבותיך עשו להם גבול, עשו להם מעצורים שהאדם לא יעבור אותם בשביל שלא יגיע למצב שהוא יבוא לעשות את המצווה ולא יהיה לו את האפשרות. אומר שלמה המלך, חזית איש מהיר במלאכתו. האדם שהוא מהיר, הוא זריז, הוא חושב גם על הדברים האלה. הוא מונע מהיצר לעצור אותו גם בפרט הזה, גם בחלק הזה. אז אנחנו לומדים מפה כמה שהזריזות והמהירות היא היסוד וההקדמה לכל המצוות. גם היצר לא יצליח למנוע מהאדם לקיים את המצווה. אחר שהאדם עושה את המצווה, היצר לא יעצור אותו. לא ימצא לו סיבות ותירוצים למה לא לגמור את המצווה. ואותו דבר גם את הגבולות והסייגים שאבותינו עשו לא לעצור אותם. כך אנחנו רואים בתחילת הטור, שזה ספר הלכה מפורסם, אומר הטור, ואז כנמר וקל כנשר. הוא מביא את המשנה באבות, ואז כנמר וקל כנשר לעשות רצון אביך שבשמיים. אנחנו הולכים לקיים את המצוות, הולכים לקיים את כל מה שיהודי צריך לעשות בעולם, מהבוקר עד שהולך לישון. ואז כנמר, תדע לך, הזריזות זה היסוד, ההקדמה לכל המצוות. הדבר הראשון שאדם צריך לדעת זה, ואז כאן אמר, וככה כתוב בשולחן ערוך גם כן בספרו, התגבר כהרי לעמוד בבוקר, כמו אריה, לעמוד בזריזות. ככה אדם צריך לנהג, ככה אדם צריך לעשות. אז על ידי זה אנחנו לומדים שהזריזות היא ההקדמה והיסוד לכל המצוות. תודה רבה על ההזנה, ולהתראות בשיעור הבא.